היי חברים, היום אוזניות עצם לשמיע בשחייה, בספורט ובכלל כאוזניות בלוטוס. אז כמה דברים. שנייה, אתם שומעים את המוזיקה, נעשה הפסקה קצת והסבר. אני בוחן לא מעט אוזניות לשחייה, אנחנו מוכרים באתר שלנו כבר שנים אוזניות לשחייה מצוינות, ולכן היה מאוד מאוד קשה לאוזניות להיכנס לאתר שלנו כאוזניות מתחרות, אוזניות ב-2023. ומה בעצם היתרונות? האוזניות האלה הן פשוט אוזניות שעושות כל מה שעשו האוזניות הטובות שהיו לנו לפני זה, רק הרבה יותר טוב. ומה זה אומר? לאלה יש 32 ג'יגרם זיכרון. 32 ג'יגרם זיכרון, זה המון. יכולים להכניס יותר מ8,000 שירים, שזה המון, זה לא צריך בעצם למחוק אף פעם את השירים. סוללה שמחזיקה בין 10 ל-12 שעות, אני עובד איתם כל היום, אני שומע מוזיקה, אני מדבר איתם, אני מגיע לסוף היום, אני מחבר למתן ולפני, אני מסתכל כמה אחוזים יש לי של הסוללה, אני יכול להגיע למצב שאני כל היום איתם, ו60% סוללה עדיין נשאר. האוזניות האלה מתחברות לשני מכשירים בו זמנית, למחשב, לטלפון, ואתם יכולים פשוט לשמוע גם וגם כשהם מחוברים בצורה קבועה. החיבור שלהם זה חיבור מגנטי שפשוט מתמגנט לאוזניות, מתחבר למחשב או למטען, זמן טעינה קצר והן כבר מלאות. הסאונד עצמו יכול מבחינת האוזניות לשבת בזמן השחייה, יכול לשבת על הרקה, ואפשר גם להשתמש למי שחייב כמובן באטמי מים, יש אנשים שפשוט לא יכולים לשחות בלי אטמים, אז הם יכולים להשתמש באטמים, לא חובה כמובן, אבל זה משפר גם את השמיעה, או יש אפשרות לשים אותם על הפתח של האוזן, זה במקרה ואנחנו משתמשים באזור שהוא רועש כמו חדר כושר, זה לא משהו שאפשר לשים בכל האוזניות או אוזניות הולכת עצם, באלה כן, זה פשוט נוח. אני גם גיליתי שאפשר לשים אותם ככה, שזה גם כן הופך את לנוחות במקרה ואתם לא רוצים כל פעם להלביש. האוזניות עצמם נחות במשך כל היום בצורה כזאת על הצוואר, לחבר אותם לטלפון, פשוט מחפשים את האוזניות עצמם, שמחפשים אותם בבלוטוס נקראות X7, שזה בעצם הדגם שלהם. המגעים שלהם, כמובן, כמו שאתם רואים פה, זה 3 כפתורים, האמצעי זה בדרך כלל לנגינה, אפשר להחליף בעזרתו גם את הזיכרון, לנגינה מהכרטיס זיכרון, שזה אומר 2 לחיצות קצרות, מעבירות את זה למצב של בלוטוס, או למצב של נגינה מהכרטיס. לחיצה ארוכה על הפלוס, היא בעצם מאפשרת להעביר שיר אחד קדימה, או לחיצות קצרות מגבירות את הווליום. כמובן במינוס להנחית. האוזניות כל כך קלות, 26 גרם, נוחות מאוד מאוד על הראש, יכולות לשבת שעות בלי ממש להרגיש אותם. כמובן שמי שהולך לגלוש איתם או לשחות איתם, עדיף אם שמים את המשקפי שחייה, לשים אותם מעל הקשת של האוזן, למרות שאני שוחה איתם בים לפחות פעמיים בשבוע, והן לא נופלות, ממש יושבות על האוזן וצמוד בצורה מושלמת. אם אני גולש, אני יכול פשוט לקשור אותם עם איזשהו חוט, אם זה לשרשרת או לאיזשהו ליש שמתחבר לכובע או לקסדה או לאיזשהו גומיה ששמים על הצוואר. הסאונד בהם הוא פשוט מדהים, הבאסים, אני אתן לכם קצת לשמוע מה אתם יכולים. אני אגביר טיפה את הווליום אפילו. זה המקסימום. נמשיך. וואו, בסים וווליום מאוד מאוד גבוה. כמובן שהכל משתנה, אם מעבירים אותם טיפה לרקה, אז זה טיפה יורד הווליום, ואז האוזן פתוחה, אפשר לרכב על אופניים, יש אנשים שאוהבים לרוץ ולשמוע את הצעדים שלהם, זה מרגיע אותם הקצב הזה. אז זה לאוזניות X7, אוזניות שחייה, אוזניות ספורט, מעולות, זמן עבודה פנומנלי,
זיכרון גדול, פשוט עושות את העבודה. נתראה בצד השני, ביי ביי.